דבר ראשון, אני מברך את האוהדים שקיבלו את פרס האוהדים המצטיינים בליגה. אני שמח לבשר לאוהדים שסיכמתי עם הקבוצה לעונה נוספת, ובהמשכיות שאני רואה לנכון את מכבי ראשון בעתיד מגיעה להישגים. אני מקווה שכל הצוות המקצועי יצטרף אליי, ואני כמעט משוכנע שזה מה שיהיה. ואני יכול להגיד לאוהדים שאנחנו נמשיך לעבוד קשה בכדי להגיע להישגים. שנה שעברה הייתה שנה לא קלה, הגענו לפלייאוף העליון, לא הצלחנו לעבור את ירושלים בכדי להגיע לפיינל פור, אבל אנחנו נעשה כל מאמץ בכדי ששנה הבאה אנחנו נמשיך ונשתדרג כקבוצה. אני יודע שההמשכיות זה דבר מאוד חשוב, היא מאוד קשה בחוויה של הכדורסל הישראלי להמשיך עם שחקנים, לפעמים הדרישות שלהם גבוהות מדי לתקציב המועדון, אבל באופן כזה אנחנו נעשה מאמץ גם לשדרג את הקבוצה וגם למצוא את הדרך להמשכיות. אתם כאוהדים מאוד נהניתי מכם העונה, כי אני חושב שאתם יותר מכולם מראים את הדרך. התפקיד שלי לעבוד מקצועית על המגרש ולהגיע להישגיות, אבל הדרך שלכם והעניין הזה שליוויתם אותנו כל כך יפה גם בתקופות הקשות ועודדתם אותנו ודחפתם אותנו, נותן לי באופן אישי הרבה תקווה שבעתיד גם מצטרף לגרעין של האוהדים שהיו איתנו בכל מקום גם בתקופות הקשות, עוד אוהדים שיובילו את המועדון הזה להצלחות. ובאמת אני אעשה כל מאמץ שבצד המקצועי נראה כמה שיותר טוב ונגיע להישגים. תודה רבה לכם.